שלום, אני ענת גבע. ברוכים הבאים לאתר החדש שלי. אני כל החיים שרה. למדתי באקדמיה לג'אז רימון. הופעתי עם חיים טופול בכנר על הגג. הופעתי עם יאיר רוזנבלום זיכרונו לברכה. הופעתי בהצגות רבות. אבל מה? יש לי אמא פולניה. ואתם יודעים מה אמא פולניה אומרת על שירה ומשחק? זה לא מקצוע. אתם יודעים מה ההבדל בין אמא פולניה וכלב רוטוויילר? הכלב בסוף משחרר את הילד. שאלו את האמא הפולניה בני כמה הילדים שלה, היא אמרה, עורך דין בן 3 והרופא בן 4. בקיצור, הלכתי ללמוד. עשיתי תואר שני, עשיתי תואר ראשון. בקיצור, הלכתי ללמוד. עשיתי תואר ראשון, עשיתי תואר שני, למדתי הנחיה במכון אדלר, אני מנחה מוסמכת. פתחתי מרכז סדנאות והדרכה בשם גבע סדנאות והדרכה, ואני עובדת בארגונים ואני נהנית מכל רגע. אבל תמיד היה חסר לי משהו. לפני 3 שנים, תמיד היה חסר לי משהו. לפני 3 שנים, חגגתי יום הולדת עגול, 40. החלטתי להעניק לעצמי מתנה ולחזור ולהופיע. מאז, יש לי מופע שמח וכיפי. יש לי מופע מרגש ומעצים. יש לי סדנאות מוזיקליות. אני מופיעה באירועים פרטיים ובארגונים, והיד עוד נטויה, רק התחלתי. אני רוצה להזמין אתכם להציץ במגוון המופעים שיש לי. אני רוצה להזמין אתכם להציץ במגוון המופעים שיש לי, ואני רוצה גם להזמין אתכם להירשם כאן, לרשום את השם והמייל, ותקבלו ישירות למייל שלכם שירים מרגשים, מסרים מעצימים, מאמרים מעניינים, הפתעות והנחות, במיוחד בשבילכם. אז למה אתם מחכים? תירשמו, וניפגש. ביי.